מתעניינים? רוצים? דיונים? גרעין עודד? יופי, אני מוכן. כן, כן, אני מוכן. עכשיו עשיתי. טוב, אנשים, זה גלובוס. האמת היא שזה הולך ככה, יש כבר גרעינים בכל מקום בעולם. כן, האוקיינוס האטלנטי, זהו, בהכל. עמק יזרעאל וגם... החלטתי בסמר לשלוח גרעין לירח. אז נכון. זה יפה לבנה, נכון, זה קצת רחוק, ובטח יהיו בעיות עם היצרי נסיעות, אבל אתם יודעים, ציונות, הקרבה, שוויון. מה הקשר בין ציונות לירח? חבר'ה, פרה נקפוץ את כל הלול. העיקר שלא תצאו בטרפים, מה? אני יודע זה אסור, אין בי ידה, גם כשבחוץ מאוד גשום, הוא לא עוצר לי, הוא לא נחמד, הוא נוסע לשם, אני רציתי גם, ים מטומטם, הנה הטנדר, הוא לא עצר, אני כבר מחכה, אולי כבר עד מחר, כבר מאוחר. טרמפ לי ידה, הנה עברה עוד מכונית. טרמפ לי ידה, כמעט עושה אותי מונית. אני קורא עכשיו בכל תחינה, אני רוצה הביתה, אני רוצה נורא. סוף סוף מצא לי, כל כך מתאים, תיקח אותי מהר, אולי למאדים. כל כך מתאים מרוב ירח כבוד לב זה סיפור מרוב ירח בחללית או ביסור מרוב ירח כבוד לב זה סיפור מרוב ירח כבוד לב אם זה אסור, תראי ידה, הנה עברת מכונית. השנה אלו החברים הטובים ביותר שלכם לשנה הקרובה. ביי. וטסו לירח, 3 בנות וגם 3 בנים, הם שרו בוא נקשיב באישונים גדולים ובורים, נצרוך אדם חולצה כחולה, יצאו כולם לדרך ארוכה. הם למדו את האמת מחפר ומרובים, מפעולות וניסיונות לא מוצלחים, הם שרו נתמודד ונתגבר גם על כל הקשיים, על הירח הגדול החיים לימדו אותם הכל. אחד אחד היו נאספים ויורדים 6 למושבים, עובדים ביחד וחולמים מרוב הירח
שלי אמר לי שבגרעין עודד כל אחד מביא משהו מעצמו. אז הבאתי מבצע. מושבים, אבל בואו נאכל משהו. כל המלחמות שבעולם והפצצות והערבים והלקחים והיעצות הנאמנים אני אתן להם בראש אני אפילו לא מוכנים והרסק הפרק והפרצה שלנו מריצים תאים ניסויים בנמלים במדבר שלנו במדבר שלנו במדבר שלנו נמלים אין נמלים על הירח. שיטה כן, כלים. תראה נושא כלים! בוא נלך לסוף אפילו שמעתי עד נוח. רגע. תגיד. זה בטח מוזר לך שאני פונה אליך
באמצע השטיפה. כאילו, קצת מלוכלך אתה רואה? אתה היחיד שמקשיב לי פה בקומונה. אתה מבין? חר לי בקומונה. זה כל כך משעמם לי במושבים. אני מנסה לדבר איתם, ותמיד יש להם הערות. אתה היחיד שלא מעיר לי, שלא אומר לי, זה הכל בראש שלך. או אם את לא אומרת את הדברים, אני לא יכול לדעת, זה לא כתוב לך למצח. או תשני את הגישה שלך. קרן, שטפת את הפינג'אן? שנייה, אני אשאל אותו. קרן, חסרות כוסות. את מוכנה להביא כוסות? אתם מבינות? אתן חסרות שם, לא אני. ממני הם לא יכולים לשתות. אבל אתם יודעות מה הקטע? כדי להגיע לשם, אתם תלויות בי. את לא יודעת מי יתקשר אליי עכשיו? כן, איך ידעת שיום? איזה חתיך. לא שלי, כי אסור, אתם יודעות, הוא מגץ. אבא שלי אמר לי, ניר, למה לך טוריה? אמרתי לו, אבא, זה בכלל טוריה, זה מעדר לב. וחוץ מזה, אם אני כבר בגרעין אותה. אתם יודעים כמה דברים אפשר לעשות עם טוריה שקשור לערכים? יש מלא ערכים בטוריה. יש למשל את איזה ערכים יש לטוריה? אהבת הארץ. אהבת הארץ. עבודת אדמה. עבודת אדמה. חלוציות. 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 גורפיות. סוציאליזם. מלא ערכים. יש לי סימפתיה לסובלנות, שוויון זה ערך וגם ציטוט. יש לי סימפתיה לסוציאליזם, פלורליזם תרבותי. יש לי סימפתיה לציונות. יש לי סימפתיה לציונות. רק את זה לא לשכוח, יש לי סימפתיה לאנשים שלא מתייאשים מערכים. יש לי סימפתיה, יש לי סימפתיה, יש לי סימפתיה, או יש לי סימפתיה, יש לי סימפתיה, יש לי סימפתיה. רק את זה לא תשכח, יש לי סימפתיה לאנשים שלא מתייאשים מערכים. יש לי סימפתיה, יש לי סימפתיה, יש לי סימפתיה, או יש לי סימפתיה, יש לי סימפתיה, יש לי סימפתיה. בנים, אה?
וויכוחים ושקנות מוכרזת. הבנות מזמינות אתכם להכיר את חבורת הבנים, וגם תוכלו לשמוע מהם על מהות ההתיישבות בחיים. הבנים תמיד בטוחים שכל הבנות מסתובבות דרגה, וחולות עליהם בימים ולא ישנות בלילות בגללם. אנחנו כאן ורוצות להזכיר שאנחנו בעצם השולטות, ועל האצבע הקטנה אתכם פה מסובבות. הבנים, הבנות, הם רבים על שטויות, ובדרך פה הכעס מתלקח. אך הבנות והבנים מהכל נהנים בתמונת מירון הירח. קבלו עכשיו את הבנות במופע של עודף רגש, שטעות ושצביעות והתייפייפות הנפש. הבנים מזמינים אתכם להכיר את חבורת הבנות, שיסבירו כל דבר לפחות ב10,000 צורות. מדברים בשקות ומהר פה הכעס מתלקח, אך הבנות הבנים והכל נהנים בתמונת מירון הירח. אני לא יכולה יותר איתם, אני רוצה הביתה. אני לא יכולה יותר עם הצביעות הזאת של גמנת נראה מהירח. אני רוצה הביתה. אני לא יכולה יותר עם היחד הדביק הזה של הקומות. אני רוצה הביתה. אני לא יכולה יותר עם הציניות הזאת שעושה אותך כזה קטן, אבל כזה כולם פה סביב אחת נשארת איתי, אפילו אם תגידי, אפילו אם תגידי, אפילו אם תגידי, אין לי פה אף אחד, אם רק תבקשי, אז אכילה זה אם תרצי בתורנות מדבר, ואם תרגישי אז אשמור לך מים, למרות התור המקלחת ושאני מלוכלך. אפילו אם תגידי זה לי קטן, אפילו אם תגיד לי זה לא לעניין, אפילו אם תגיד לי אני כבר יוצאת מכאן. היא כבר יוצאת מכאן. איך היא יכולה ככה סתם ללכת? איך היא יכולה לעזוב גרים? איך היא יכולה כי עכשיו תלכת? כולם פה סביב אחת נשארת איתי. אני לא יכולה ככה סתם ללכת, לא יכולה לעזוב גרים, לא יכולה
נשארת איתי. גם קרן, נשארת בגרעין, לא זמן, נשארת איתנו, ועוד הודעה הרבה יותר מסרה מזאת, קיבלתי מכתב מעמית! היי, עולה, על המכתבים. יש לי נטו בצמר. שם! גרעינר יקר, גרעינרית יקרה. הקטע הבא מוקדש לך ולך. אל תוציא את כל הציפורים מהראש. תוציא את השפיים. אל תוותר את השמיים. אם אתה שפן, פנים של אריה. אז אין הסיבה לעולם לא. קדימה, עין לעין. של אריה כתלפיים. גם סגל הגצם, אל תאחותי. לוס אל המקומות, ולהם חובקית יריד האבנים. מה? לוס אל המקומות, ולהם חובקית יריד האבנים. אמא שלך, מה? לוס אל המקומות. רגע, לוס זה לוס. באמת זה. לוס אל המקומות, ולהם חובקים יריד האבנים. מהומות עם זבוב. בין תגיד מסע. לא יקחת מן העול. עין לעין יותן. ואם מקרקעות בך הצפרדעים, לא תלך לי. מיקרופון! שלום לכם, אני עוסק על הפטיש. נעים לי מאוד. אני רכז גרעין עוד 7 שנים, וזה עושה כבוד. אני הכי תמיד יצאות מהשרוול, אני הוא השועל והתרנגולות בלול. אני אנציקלופדיה, חלק לקוש בידע, אני מהצמר, וכל הגרעינים רוצים שסגל יסדר את העניינים. הוא יבוא אפילו לירח אם רוצים, סגל ידבר עם כל הרכזים. סגל הוא מתוק כי הוא יפה והוא חמוד והוא מרשים. אמר לו, ניר, כשאתה הולך לגרעין עודד, תיקח איתך תותח. תיקח איתך תותח. אז הוא לקח. אני יורד לבד למושב, מחפש פעולה, שכל נגנב, אני שר לעצמי, איזה אחלה מושב. חניכים קטנים, ממש מציקים, עשיתי כאן קוזי, זרקו אבנים, ואחלום לעצמי. מה תחלמי? איזה אחלה מושב. וכל מטר בשטח חושב שהוא פטיש, אבל אני יודע שהוא סתם חתריש, והיום הוא יפה. מתאים לי כל כך לדמיין את עצמי מדריך כיתה. לה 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 לחלום לעצמי איזה אחלה מושב.
כן. השתמשתי במעדר לב, השתמשתי. ודאי. יפה, אפילו בקסדה. השתמשתי. בקיצור, כל מה שנותר לי לעשות זה לשיר. הם עזבו את ההורים לפני שנה בערך, 3 בנות וגם 3 בנים. הם שרו בו נקשיב בראשונים גדולים ובוערים על הירח הגדול, החיים לימדו אותם הכל. אחד אחד היו נאספים ויורדים 6 למושבים, עובדים ביחד וחולמים מרום הירח, מרום הירח, מרום הירח, גרעינות של בדים. ניר, שכחתי מקודם לשאול אותך משהו קטן שנזכרתי בדיוק. החולצה הכחולה, למה זה? זה אין בעיה, זה בשביל... ניר, חולצה כחולה, זה בשביל הגשמה, אתה יודע? הגשמה? אבל... הספינה מבריאה והחול נוצץ, מכינים חפיפה ובוכים עד אין קץ, הביתה טסים עם כל התיקים. מה לעשות, אין לאנשים, לא היה שום דבר, אז המצאנו עולם. רק עוד קצת מושב, רק עוד קצת אשליה, הנה בא גרעין עודד הבא. גרעין עודד הבא, מנסים כבר שנה, אנחנו שונים, מחפשים הגשמה ונותנים את הנשמה. מה שיהיה זה מה שנחליט, גם אם לפני אנחנו שרים. קצת עומק, קצת חופש והרבה אהבה, חומרים שמהם עשויה הגשמה. קצת חופש והרבה אהבה, חומרים שמהם עשויה הגשמה. קרן! נעמה! גרעין עודד הבא! אורן! קורלה! ניר! ומורה! יושבים שעות וחושבים איך את זה מסיימים, ויש לדבר 6 מופעים, עוד מעט והולכים לצבא. רק עוד קצת אשליה, הנה בא גרעין עודד הבא. תודה רבה
לציפי רב, לאנג'ל ולהגברה, לכולם, לעמית, לאיתן ולאזור, סליחה, על ההשקעה בעבודה, על ההצגה ולא בעבודה באזור. חשוב ביותר, תזכור. המרום בצפון, שיגעון, הלכנו במרום, חשבים, בטובים, ילדים ממש מגניבים באזור, יש אזור, אבירים, ומצפה עמוק אביבים, ועיונים, ודובב, שפר וספסופה, כן, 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 לעולם בעקבות מרום, לעולם בעקבות גליל, כי כל אחד פה 10, כל אחד שלי, לעולם בעקבות מרום, לעולם בעקבות גליל, כי כל אחד פה מלך, כל אחד אליל. המרום בצפון, שיגעון, אנחנו במרום, מושבים, פה טובים, ילדים ממש מגניבים באזור, יש אזור, אביבים, ומצפה עמוק אביבים, וניבים, ודובב, שפר וספסופה, כן, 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 לעולם בעקבות מרום, לעולם בעקבות גליל, כל אחד פה 10, כל אחד אליל, לעולם בעקבות מרום, לעולם בעקבות גליל, כל אחד פה מלך, כל אחד אליל. סקאלה, רדיו, בלה בלה.